קבלי. הרגע דיברנו, בדוק יש פה בלטם. זה אירוע לעוד 3 ימים. הלו. הלו. כן. שלומי, מה נשמע? מדברת נעמה מהבת מצווה במודיעין השבוע ביום חמישי. היי נעמה, מה שלומך? בסדר, וואי, תקשיב, אני מקווה שיהיה לך איך לפתור לי את זה. הבחור של הקייטרינג פשוט חיזלש לי הרגע. לא יודעת, אמר שיש לו עניינים אישיים. אני תקועה בעמוד, הילדה רוצה בשר, אין לי מושג מאיפה להביא, הכל יקר, אין לי מושג מה לעשות. אין בעיה. תקשיבי, יש לנו גם קייטרינג, אז תהיה רגועה. יש לנו גם חלבי, גם בשרי, מה שהילדה תבחר. מלצרים, כל זה, איך זה עובד? כל המלצרים, כל הבוטשרים, כל העיצוב של הבוטשרים, כולל ניקיון בסוף, הכל, הכל, הכל יש לך בפנים, אין לך מה לדאוג. בחמישי הקרוב, כן? שכאילו... כן, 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 חמישי הקרוב, גם אם היית אומרת לי למחר, גם היינו מספיקים לעשות את זה. כל הציוד שלנו, אז אין לנו ספקי. זה בדיוק הסיבה למה לא צריך ספקי משנה. אבל יש לנו את הכל, תוך שעה, שעתיים, הכל מועמס על המסעית, ואם צריך, יוצא כבר אלייך. אוקיי, מעולה, מעולה. מרגע זה, את אורחת באירוע של עצמך. תפסיקי לדאוג, אנחנו נדאג לכל האירוע. אין לך מה לדאוג. אמא לשלומי, תודה. וואי, זה אבן ירדה לי מהלב, תודה. באהבה ענקית. ביי ביי. תודה רבה. ביי. ביי. את רואה? לייב, תראי, רק דיברנו על זה, טק, זה קרה. את לא מבינה כמה בלטמים כאלה קורים לאנשים. כל הזמן.